בתערוכת סמע, אני מאוד מתרגשת. הגענו לכאן עם קבוצה מטעם מועדון רינגלר לייף, פעם ראשונה אי פעם שיוצאת קבוצה מאורגנת לתערוכת סמע מישראל. קיבלנו קבלת פנים מאוד מאוד חמה ואוהבת, יחס של VIP, נכנסנו לתערוכה, כמו שאתם רואים מאחוריי, מחכים לנו המון דברים מעניינים. אנחנו כבר מביאים לכם את הדיווחים, תישארו מקוונים. מה יכול להיות יותר כאבה מלפגוש פה את עידו כהן עם הזיברים שלו? משיחה של 30 שניות עם עידו גיליתי כמה אני לא יודעת על הרכב הזה. אז אנחנו ניתן את המיקרופון לעידו, והוא יספר לנו גם על הייצור שלו, גם על ההוצאה שלו לשוק העולמי, על התצוגה שלו כאן, בכלל מה יש לרכב האולטימטיבי הזה להציע. ואני בטוחה שתהיו מרותקים לפחות כמוני. מה שלומך? מצוין. תספר לנו קצת על הרכבים? תספר על הרכבים? בקצרה זה קצת קשה. אבל לכולם אני אומר שזה מוצר ישראלי, גאווה ישראלית. מי שבא הנה אני אומר, it's made in Israel. והם שואלים אותי איך זה נוצר, אז אני אומר להם שזה נוצר לצבא הישראלי, אז זה בכלל גאווה גדולה, ואנשים, זה משפיע עליהם פה, העניין הזה של הצבא הישראלי, כאילו. בקיצור, הסתובבתי פה בתערוכה וראיתי המון JK'ים משופרים ופורדים ושברולטים, ואני יכול להגיד, אני קצת יודע מה זה מכוניות ונהגתי קצת בחיים. אני חושב שהזיבר שלי אוכל את כולם, בוא נגיד ככה, בקצרה. לא ארחיב בעניין הזה. אבל האוטו שלי באמת הרבה יותר טוב פה מכל הרכבים שיש מבחינת הצורה שאני בניתי אותו, ואנשים פה מתעניינים ומוקסמים והרבה מאוד באים אליי רוצים להיות שותפים שלי, הרבה חברות ענקיות שרוצות, שמייצרות היום רכבי שטח באים ורוצים להיות שותפים שלי. היום בערב יש לי כמה פגישות, מחר יש לי פגישות, באו להם פה ממקסיקו שרוצים המון המון רכבים לצבא של מקסיקו, ונראה טוב. היה לי מאוד מאוד קשה להגיע, מאוד מאוד קשה להגיע, כי תפסו אותי הירוקים. הירוקים תפסו את הרכבים והחליטו שהם אלה שירסו את ארצות הברית, את העולם פה, והיה לנו קשה מאוד לשחרר אותם את הרוחה, ואני שמח מאוד שהגעתי לפה. זה היה חלום שלי המון המון שנים, להגיע ולהציג בסימה. זה היה חלום מאוד גדול שלי שהגשמתי אותו. עכשיו נראה מה יצא מזה, נחכה אם יהיו גם עסקים, אף הפי שזה נראה שזה ממש טוב. אני הולך בכיוון הנכון, ואני מקווה שאני אמשיך ככה. העתיד נראה ורוד מהבחינה הזאת, חוץ מהרכבים הלוחמניים האלה, שתכף אתה תראה לנו בדיוק מה מותקן עליהם ואיך הם בנויים. יש מצב שאנחנו נשמע את השם עידו טכנולוגיז בארצות הברית מתגלגל על כל שפה ולשון? לא עידו, אנחנו נקראים פה זיבר USA, לא עידו טכנולוגי, אבל זיבר אני מקווה שבאמת יהיה פה הרבה, והרבה אנשים כבר מתעניינים, יש כמה רוצים כבר לקנות. הכנתי פה אוטו שהוא מה שנקרא מסל קאר, שאנשים בארץ, אני אומר, בארצות הברית, התפעלו ממנו. יש לו 620 כוחות סוס, מנוע LSX454, זה המנוע שהוא בעצם הכי מודרני היום. רק המנוע, שתדעו, רק המנוע עולה יותר מ-100,000 שקל, רק המנוע. הגיר שיש פה זה גיר של טרופי טראק והסרנים של דיינה טראק, והביצועים שלו בהתאם. אם תראו איך הוא נוסע זה פשוט מדהים. הוא מאיץ מ-0 ל-100 בסביבות ה-6-6.5 שניות, מ-0 ל-100, והוא עובר את ה-200 קמ"ש בקלות, ובדיונות הוא פשוט עושה צחוק מכל דיונה, זה פשוט כיף. הזיבר מיוצר על ידי והפועלים שלי כמובן, וזה רכב שהוא בנוי אחרת מכל רכבים אחרים, מכיוון שיש לו שלדה שעשויה מצינורות, כמו שבונים רכבי מרוץ. לכן אפשר לחבר את הבולמים בנקודות מאוד מאוד גבוהות, בלי שיהיה עיוותים בשלדה. והאוטו, הפרופיל שלו הוא מאוד מאוד נמוך. מרווח גחון מאוד מאוד גבוה, ועוד כמה דברים. פה אנחנו רואים בעצם את הפילטר אוויר שיש לו יחידה עצמאית, והקומפרסור של ה-ARB נמצא באותה קופסה שהיא אטום לבוץ ולמים, והקופסה הזאת אטומה כך שיש לו גם את הפריקלינר הזה שתופס את האבק הקשה יותר. אני בטוחה שוב שלמדתם הרבה לפחות כמוני מכל ההסברים של עידו, ומאוד גאים להיות כאן ולהביא לכם את זה ישירות מסם במקור ראשון, והמון תודה לעידו על כל ההסברים. תודה רבה. שיהיה המון בהצלחה. תודה רבה.